טוב, שלום לכולם, שבוע טוב, חג שמח, הכנות טובות לחג. אני רוצה לתפוס כמה דקות, מזמן לא עשינו לייב, ולדבר על אחד הנושאים שמטרידים את החברה המערבית, בטח החברה המערבית האורבנית, ועוסקים בהם בנושא הזה, בנושא הבדידות, סוציולוגיים ופסיכולוגיים ופילוסופיים ואנשי דת. צריך רגע לראות את מה זו בדידות מהזווית של תורת הנפש. ברור לכולם שבדידות גורמת לדיכאון ולחרדות ולפגיעה קוגנטיבית ולכל כך הרבה דברים אחרים, ועוסקים בה מכל הכיוונים, ואני רוצה רגע לראות מה זו בדידות מהזווית של תורת הנפש. זאת אומרת, לראות איפה היא מתבטאת בכוחות הנפש ולמה, כדי לדעת איך מתמודדים עם הבדידות, מה עושים איתה. ברור לכולם שבדידות, אתה יכול להיות נשוי בזוגיות ועדיין לחוש בדידות, ואתה יכול להיות מוקף חברים סביבך ועדיין לחוש בדידות. ברור שבדידות היא מצב אקזיסטנציאליסטי, ולכן האקזיסטנציאליסטים כל כך אוהבים את רעיון הבדידות, כל כך אוהבים לעסוק בזה. ויש איזה ביטוי שמצאתי, שהחסידות, אחד מהתפקידים המרכזיים שלה זה להתמודד עם הבדידות, זה ללמוד כיצד לדחות את הבדידות. אבל לפני שאנחנו לומדים מה עושים עם הבדידות, צריך להבין מה זה בדידות בכלל, מאיפה היא באה, איך היא נוצרת, איפה היא בנפש, לא איך היא כלפי חוץ מבחינה סוציולוגית או חברתית כזאת או אחרת, איך היא בנפש. יש איזה ביאור יפה של החידה שראיתי, שאומר על משנה במסכת אבות, שאומר שניים שיושבים יחד ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה מושב לצים, ואפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, הקדוש ברוך הוא קובע לו שכר, ישב בדד וידום. ואז הוא אומר, אתה יכול לשבת בדד ולהיות בודד, ואתה יכול להיות לשבת בדד ולא להיות בודד. וזה עיקרון, מה זאת אומרת, איך אתה לא בודד? והוא אומר ככה, עכשיו צריך להבין את הנקודה, הוא אומר בדד גימטריה 10. אם כוחות הנפש שלך מתגלים בצורה נכונה, יש זרימה של כוחות הנפש, אתה לא בודד. ואם הם לא מתגלים בצורה נכונה, אתה בודד. בואו נבין את ההיגיון, מה זאת אומרת? כשיש לי איזו הבנה שכלית, הבנתי איזה משהו, ואני לא יכול לשתף את הזולת, פחות כיף לי. כשכל כוח לא יכול להתבטא כלפי חוץ, כשיש לי איזה רגש, התרגשות, שמחה, עברתי איזה משהו טוב, הייתה עליי איזה עניין, ולא יכול לשתף את האחר, אני פתאום חש בודד. כשכוחות הנפש לא יכולים להתגלות כלפי חוץ, הם חשים קצת בודדים. ולמה כוחות הנפש לא מתגלים כלפי חוץ בצורה נכונה? מה הבעיה המרכזית? וזו הנקודה של הלייב הקצר שלנו שצריך להאריך בו, אבל כדי לתפוס את הנקודה, כי הם לא סבורים שיש כלי שיקבל את הערת כוחות הנפש. מה זאת אומרת? כשאני חושב שאני לא משפיע על העולם למשל, כשיש לי איזו התרגשות מסוימת והיא לא באה לידי ביטוי, אני חושב שאף אחד לא מקשיב לי, אף אחד לא רואה אותי, העולם קר, מנוכר, לא מושפע ממני, לא קולט שום דבר, באותו רגע אני מרגיש כאילו אין כלי שיקבל את מה שיש לי להציע לעולם, את מה שיש בתוכי. מה הבעיה עוד פעם של בדידות? שכוחות הנפש מופיעים בצורה עצמאית, מפוזרת. זאת אומרת, הרגשות, ואני עוסק בעצמי עכשיו, אני כל כולי סביב עצמי, ואני חושב שאף אחד לא מקשיב לי, שאני לא משפיע על העולם, שאין לי ערך בעולם, ולמה? כי אין לי חורה כלי שיקבל את מה שיש לי להציע לעולם. וואו, איזה תובנות יש לי. אף אחד לא מוכן להקשיב לי. וואו, איך אני רואה את הדברים. אף אחד לא רוצה להקשיב לי. אני לבד בעולם. אפילו אשתי כבר לא מקשיבה לה. אפילו היא נמאס לה ממני מלהקשיב לשטויות שלי ולרעיונות שלי. אז אני בודד. והבדידות יכולה להיות כואבת מאוד. ולמה היא כואבת מאוד? כי הרגשות, ברגע שהם אין להם כלי להתבטא, הם יוצאים מגדר מידה, לכן קוראים להם מידה, והם מתמודדים והם מכאיבים בנפש. זה כמו כשמישהו כועס והוא מרגיש שאף אחד לא מבין אותו, או כשהוא עצוב, אף אחד בעולם לא מבין אותו, ואז הרגש מכאיב לו כל כך. אז מה עושים? איך מתמודדים עם בדידות? צריך ליצור מצב שהכוחות הנפש קולטים שיש באמת כלי קבלה, שיש כוח שמקבל את הכוחות הנפש שלי, שמקשיבים לי בעולם, שיש משהו שאני, כל מה שאני עושה, אני משפיע על העולם. אחת התודעות הכי חשובות שיש, שאדם צריך לאמץ, זה התודעה שהוא משפיע על העולם בכל מעשה שלו, בכל דיבור שלו, בכל תנועה שלו. כשילד חושב שהוא לא משפיע על העולם, אז הוא פתאום מתקרר ומשעמם לו, אבל כשהוא מבין שהוא משפיע על העולם, לא יכול להיות לו משעמם, הוא לא יכול להיות בודד. למה לא יכול להיות בודד? למה? כי מה עומד ביסוד ההשפעה? אחד הדברים הכי משמעותיים ביהדות זה נקודת האחדות. פה זה קצת רעיון של סוכות. מה זה נקודת האחדות? שהכל אחד. ואם אני מזיז משהו במקום אחד, הוא משפיע על מקום אחר. ואם אני חושב מחשבה מסוימת לבד בחדר, היא משפיעה על העולם, היא משפיעה עליי. וכשאני יודע שאני משפיע, אני לא לבד, כי יש לי ערך.
שאני משפיע על מישהו ועל משהו, אני לא יכול להיות לבד. לכן זה עצה שחוזרת על עצמה, אצל הרבי מלובביץ' כל הזמן, אתה חושב שאתה לבד, צא מעצמך, לך תשפיע על משהו, לך תעשה משהו, תוריד למישהו משהו, תעזור למישהו לבנות סוכה, תצא מעצמך, ולמה זה כל כך חשוב? כי הרגשות שלך והשכל שלך יתחילו לפתח כלי קבלה, הם ידעו שיש מה שמקבל אותם, יש עולם שצריך אותם, שאתה משפיע על העולם. תראו למשל את אדמור הזקן על סוכות, כדי שנקשור את זה לסוכות, תור הכנה לחג, הוא אומר, מה הנקודה הכי חשובה של סוכות? נדבר יותר על סוכות בסוכות, מה הנקודה הכי חשובה? נקודת האחדות. ואז מה קורה במקום שיש פירוד אור אינסוף אינו שורה? במקום שבו הכל נפרד, אתה חושב שאתה לבד, באותו רגע אור אינסוף אינו שורה. מתי אור אינסוף שורה? כשיש לך תחושה שאתה לא לבד בעולם. אתה לא לבד בעולם, למה? כי אולי אנשים הם אינטרסנטים ועוסקים בעצמם, ויש להם את הבעיות שלהם ואת הקשיים שלהם, אבל בתוך הפנימה, כשאתה מקלף את הקליפות כמו בצל, ואתה מסתכל בתוך הפנימה, אנחנו אחד. אם תנסה גם אתה לקלף את האינטרסים שלך, לחפש את נקודת האחדות שמתבטאת בארבעת המינים, ומתבטאת בסוכה, אם תקלף את כל הדברים הללו, מה תגלה? שאתה לא לבד. ואם בדידות היא מושג אחד, ההפך של בדידות זה אחדות. והאחדות, הדבר הראשון שעולה מהאחדות, זה שאתה משפיע. כי כשיש אחדות, כל מה שאתה עושה, אתה משפיע בעולם. אין שום תנועה שאין לה ערך ושאין לה השפעה. אז אם אני משפיע על העולם, והתודעה הזאת מתחילה, יש לי תודעה של שליח בכל מה שאני עושה, אז אני גם לא יכול ליפול לתוך תודעה של בדידות, שהיא זאת שמולידה את העצבות, ואת הדיכאון, ואת החרדות. למה? כי יש לי ערך, כי צריכים אותי בעולם, כשמישהו צריכים אותו, יש אפילו מחקרים שמראים שסבתות חיות יותר מאשר סבים, ולמה הם חיות יותר? כי צריכים אותם, צריכים אותם בכל מה שהם עושים. והעצה השנייה החשובה והמשמעותית היא, ויצא אמונית מאוד, היא יצא מאוד אמונית, כשהרב סלובייצ'יק כותב, הרב יוסף דובלוי סלובייצ'יק, אחד מגדולי ישראל, גדולי הרבנים ביור המזרחי, בארצות הברית, כותב את איש האמונה הבודד שלו, The Lonely Man of Faith, הוא כותב שכאילו יש איזו תנועה של אמונה שהיא מאוד בודדת. אתה אדם בודד בהוויה האקזיסטנציאליסטית שלך, והוא מגיע ב-1980, אם אני לא טועה, תשמ"ם, לרבי מלובביץ' להתוועדות, ויושב שם כמה שעות באותו שולחן עם הרבי. הרבי מנסה לחדד נקודה שהאדם אינו בודד בעולמו. כל עוד שיש לך, אתה מחדיר את הקדוש ברוך הוא. את זה גם אני חושב שהרב סלובייצ'יק כותב את זה במודע מסוימת על הקהילה שלך. כשהקדוש ברוך הוא שותף בקהילה, אתה לא יכול להיות בודד. כי יש נוכחות אלוקית בכל דבר, ולכן האדם לעולם אינו בודד. כשהוא מסתובב לבד באירופה הוא אינו בודד, כשהוא לבד בחדר שלו כשהוא אינו בודד. יש לו מתווך ביחסים שקשור שנמצא בכל מקום, וכשהאדם אינו בודד, וכשיש לו תודעה של משפיע, אז הרעיון הזה של בדידות לא יכול לתפוס אותו, אין לו מה לתפוס, למה? כי כל דבר שאתה עושה יש לו ערך, אני לעולם לא לבד, בכל מה שאני עושה אני משפיע, אני לא יכול עכשיו לתת לבדידות להתכנס ולגדול בתוכי. אז שתי תנועות, שתי עצות חשובות, לא נהפוך את זה לשיעור, אלא תנועה אחת של הבנה, עצה אחת לפתח תודעה של משפיע, שעולה מתוך הרעיון של אחדות, העולם הוא אחד. והבריאה היא אחת, ולכן כל מה שאני עושה משפיע על העולם. וכשמישהו יש לו תודעה של שליחות בחיים שלו, גם אם אתה לא מאמין, תיקח לך תודעת שליחות. את לא מאמינה בשום דבר, אתה לא מאמין בשום דבר, אתה חייב תודעה של שליחות. תודעה של שליחות אומרת שאני לא במרכז, אני יוצא החוצה, ואני מחפש את האחדות במני אדם, במקומות, בבריאה. אני אפילו ראיתי אישה בעיר שיורדת למטה ומאכילה חתולים. לכאורה ברגע שהיא מאכילה חתולים, היא כבר לא לבד. היא כבר יש לה שליחות, היא אחראית על החתולים, היא חשוב לה משהו מסוים, לכאורה היא נראית מאוד בודדה, אבל היא כבר לא בודדה, כי היא מצאה לעצמה שליחות. כשאדם מוצא לו שליחות, כשילד מוצא שליחות, הוא לא משתעמם בחיים שלו. זה דבר אחד. דבר שני, אתה לא יכול להיות לבודד, כי אתה אדם נברא כל הזמן, וכשיש אדם שנברא, יש גם בורא. וכשיש גם בורא, מה זאת אומרת? שהוא לא לבד. זה לא שבורא מסתכל שם למעלה עליו ובוחן אותו אם הוא בסדר או לא. הבורא הולך איתו, שותף איתו בקהילה, שותף איתו בזוגיות שלו, שותף איתו בייחוד שלו. זה נקודת ביטחון גם מאוד גדולה, ואז אתה לא יכול להיות באמת בודד. עכשיו, זה לא עבודה פשוטה, זה עבודה של תודעה. בדידות היא עבודה של תודעה, ליצור כלי קבלה, אני מסכם, לרגשות, ולתנועות, לכוחות הנפש, שאין להם כאילו מה שיקבל אותם, שהם נפרדים. בדידות זה תנועה של כוחות נפרדים בנפש, זה לא רגש,
אלא זה כוחות נפרדים בנפש. הרגשות הם לבד, ולפעמים רגש אחד לבד, והשכל הוא לבד, יכול להבין הרבה דברים, אבל זה לא משפיע על הרגשות, והרצונות שלי הם לבד, וכל אלה הם דברים שהם לבד. מה זאת אומרת בדידות? זה שבעצם אין קשר בין כוחות הנפש, הם נפרדים לכאורה, ואני צריך להדק אותם חזרה, ואיך אני מהדק אותם? אני יוצר להם כלי קבלה. כלי שבהם הרגשות יכולים לבוא לידי ביטוי. ראית איזה משהו אדיר, אם אתה לא יכול לספר אותו למישהו, אתה כאילו נתקע עם זה. אבל כשאתה יודע שיש ערך אפילו לראייה שלך, הרבה פעמים אתה אפילו לא צריך לספר. אתה נשאר עם זה. זה נכון גם לגבי דברים קטנים רכילויות. ראית איזה משהו שלא מוצא חן בעיניך. בא לך עכשיו לרוץ לספר לאשתך. עצם הראייה שלך, אם אתה יודע שהיא נועדה עבורך, והיא אומרת לך משהו, והיא מחזקת אותך, זה כבר יוצר אצלך תנועה בנפש של אני לא לבד. גם אם אתה לא צריך לספר את זה למישהו, גם אם אתה לא צריך להביע את זה באותו רגע. ודווקא הפייסבוק הרבה פעמים, והרשתות החברתיות מגבירות לנו, יש אין ספור מחקרים, מגבירות את תחושת הבדידות. כי לכאורה אני מספר, אבל אני לא באמת מספר, לא באמת נפתח, לא באמת מגלה את הכל. אבל כשאתה רואה שהכל עבורך, אתה יוצר לך תודעת שליחות, אתה כבר מאבד את הצורך הזה, אתה לא שם את יאהבך על הפייסבוק, אתה מוצא לך זירות אחרות שבהן אתה מוצא את העולם שבו אתה לא בודד. אז המסר של סוכות, במידה מסוימת, זה מאבק בבדידות. בדידות זה תרתי דסתרי, זה סותר את רעיון של סוכות, נכנסים לסוכה שיש בה אחדות, ובבדידות קשה לעורר שמחה. בדידות היא הפוכה לשמחה. אז שתי עצות שנתנו שמופיעות אצל גדולי החסידות, אחד, תודעת משפיע על העולם, תודעת שליחות, ובאמת אתה כזה, זה לא שאני עושה את עצמי, באמת כל אחד משפיע, כל אחד חשוב, והשנייה, הקדוש ברוך הוא לידו, הוא לא לבד, הבורא איתו, וכשהבורא איתך, וואו, איזה מתיקות, איזה שחרור, שיהיה לכולם כניסה טובה לחג, ונשתדל להעמיק בעוד דברים בשבוע הבא, לא לשכוח, שני דברים, שלושה דברים, אחד, יש מסע נפלא לגדולי המקובלים בספרד, למקובלי ספרד בחנוכה, ראשון עד חמישי, שפרסומים באתר התבוננות, ושתיים, מסע לגדולי החסידות בטבת, וכנס בריאות גדול שמארגן שבטבע עם המנטורים הגדולים של בריאות, אני אעסוק שם בבריאות הנפש, ויהיו רבים שיעסקו בבריאות הגוף, ויהיה גם כנס חינוך, אבל עליו כבר נדבר בהזדמנות אחרת, מוזמנים להצטרף, ושבוע טוב וחג שמח.